שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת תפוחים שתמיד נגמרת. המצרכים לבצק: כוס וחצי קמח מנופה, 2 ביצים, כוס סוכר, חצי כוס שמן, 3 כפות מים וכפית אבקת אפייה. סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת תפוחים שתמיד נגמרת. בלי הגרעין. שמתי במים עם קצת מיץ לימון כדי שלא ישחירו. המצרכים לבצק: 5 כפות סוכר, כוס וחצי קמח מנופה, כף קינמון, 2 ביצים ואבקת סוכר לציפוי. חצי כוס שמן. אופן ההכנה: 3 כפות מים. אני חותכת את כל תפוחי העץ לחתיכות קטנות ושמה בקערה. המצרכים למילוי: והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת תפוחים שתמיד נגמרת. בלי הגרעין. שמתי במים עם קצת מיץ לימון כדי שלא ישחירו. המצרכים לבצק: 5 כפות סוכר, כוס וחצי קמח מנופה, אני מוסיפה לקערה את 5 כפות סוכר והקינמון, ואבקת סוכר לציפוי, ומערבבת היטב. אופן ההכנה: 3 כפות מים. אני חותכת את כל תפוחי העץ לחתיכות קטנות ושמה בקערה. המצרכים למילוי: והיום אני רוצה ומניחה בצד. עוגת תפוחים אני מוסיפה לקערת הקמח את הביצים, הכוס סוכר, השמן, 5 כפות סוכר, אבקת אפייה, אני מוסיפה לקערה את 5 והמים. כפות סוכר והקינמון, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומערבבת היטב. אופן ההכנה: 3 כפות מים. אני חותכת את כל תפוחי העץ לחתיכות קטנות ושמה בקערה. המצרכים למילוי: והיום אני רוצה ומניחה בצד. שימו לב למרקם. עוגת תפוחים אני מוסיפה לקערת הקמח את הביצים ומניחה בצד. הכוס סוכר, השמן, אני משמנת תבנית, אבקת אפייה. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה יותר גבוהה. ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומערבבת היטב. אופן ההכנה: אני יוצקת שליש מהבצק לתבנית. אני מזיזה את התבנית לכל הצדדים כדי ליצור שכבה אחידה ומניחה בצד. הכוס סוכר, השמן, אני משמנת תבנית. אבקת אפייה. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה יותר גבוהה. ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני שמה את תפוחי העץ על הבצק בשכבה אחידה לתבנית. אני מזיזה את התבנית לכל הצדדים כדי ליצור שכבה אחידה ומניחה בצד. הכוס סוכר, השמן, אני משמנת תבנית. אבקת אפייה. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה את שארית הבצק אני שמה מעל תפוחי העץ בשכבה אחידה. לא חשוב אם השכבה לא כל כך אחידה,
תפוחי העץ נבלעים בבצק בזמן האפייה. אני מזיזה את התבנית לכל הצדדים כדי ליצור שכבה אחידה ומניחה בצד. הכוס סוכר, השמן, אני משמנת תבנית אפייה. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה... את שארית הבצק אני שמה מעל תפוחי העץ בשכבה אחידה. לא חשוב אם השכבה לא כל כך אחידה, תפוחי העץ נבלעים בבצק בזמן האפייה. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-50 דקות עד שהעוגה משכימה. אני מוציאה את העוגה מהתנור, מכסה במגבת ומצננת לחלוטין. את שארית הבצק אני שמה מעל תפוחי העץ בשכבה אחידה. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. השכבה לא כל כך אחידה, תפוחי העץ נבלעים בבצק בזמן האפייה. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, אני חותכת את העוגה 350 מעלות, ועופה כ-50 דקות עד שהעוגה משכימה. אני מוציאה את העוגה מהתנור. Your outdoor space is meant for gathering. Make it the hit of the neighborhood with Floor & Decor. From decorative tile and mosaics to lawn pavers and pool tile, bring your outdoor project to life no matter your style or budget. Create the outdoor space of your dreams with unmatched in-stock selection at affordable prices. Shop your outdoor project. אפשר להגיש את העוגה חמימה עם קצפת ומעט קינמון ומעט אל. ועופה כ-50 דקות עד שהעוגה משכימה. אני מוציאה את העוגה מהתנור. Your outdoor space is meant for gathering. Make it the hit of the neighborhood with Floor & Decor. From decorative tile and mosaics. אני מכינה לנו קפה, ואנו אוכלים מעוגת התפוחים שנגמרת מאוד מהר. כל כך טעימה, שתרצו עוד ועוד. אפשר להגיש את העוגה חמימה עם קצפת ומעט קינמון ומעט אל. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני מכינה לנו קפה, ואנו אוכלים מעוגת התפוחים שנגמרת מאוד מהר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קשקול מלאבי טורקי. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון. המצרכים הם 4 כוסות חלב, 250 מיל שמנת מתוקה להקצפה, כוס סוכר, כוס וחצי אגוזים טחונים, או כוס וחצי שקדים טחונים, 3 כפות גדושות קורן פלור, חלמון אחד, 3 כפות קוקוס, לא חובה, כפית תמצית שקדים, או כפית תמצית וניל, או 3 טיפות מי ורדים, 4 כוסות חלב, לקישוט, כוס אגוזים טחונים, או כוס שקדים טחונים,
וחצי כפית קינמון. מהמטבח שלי אופן ההכנה. או כוס וחצי אני שמה בסיר את החלב, שמנת מתוקה, קורן פלור, חלמון אחד, סוכר, 3 כפות שקדים, קוקוס, לא חובה, קורן כפית פלור, תמצית שקדים, או כפית תמצית וניל, חלמון או 3 טיפות מי ורדים, 4 כוסות חלב, וקוקוס. לקישוט, כוס אגוזים טחונים, ומערבבת. או כוס שקדים טחונים, וחצי כפית קינמון. אופן ההכנה. אני שמה בסיר את החלב, אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים, חלמון אחד, סוכר, 3 כפות שקדים, לא חובה, קורן פלור, תמצית שקדים, או כפית תמצית וניל, חלמון, או 3 טיפות מי ורדים, 4 כוסות חלב, וקוקוס. לקישוט, אני שמה את הסיר על הגז על אש בינונית ומערבבת כל הזמן. וחצי כפית קינמון. אופן ההכנה. אני מערבבת כ8 דקות אני שמה בסיר ומביאה את החלב. לרתיחה. אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים, חלמון אחד, סוכר, 3 כפות שקדים, זאת התערובת עם האגוזים וזאת התערובת עם השקדים. או כפית תמצית וניל, חלמון, או 3 טיפות שימו לב, התערובת מסמיכה. בקוקוס. אני שמה את הסיר על הגז, אני מוסיפה על תמצית אש שקדים בינונית, ומערבבת כל עוד הזמן. דקה. חצי כפית קינמון. אופן ההכנה. אני מערבבת כ8 דקות אני שמה בסיר ומביאה את החלב. לרתיחה. אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים, אני שמה בקערה את השקדים ואת הקינמון זאת התערובת עם האגוזים, ומערבבת וזאת היטב. התערובת עם השקדים, או כפית תמצית וניל, חלמון, או 3 טיפות שימו לב, התערובת מסמיכה. בקוקוס. אני שמה את הסיר על הגז, אני מוסיפה על תמצית אש שקדים בינונית, ומערבבת עוד ומניחה דקה. בצד. כפית קינמון. אני שמה בקערה את האגוזים, אני מערבבת כ8 מוסיפה את דקות, הקינמון ומביאה ומערבבת לרתיחה. היטב. אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים, אני שמה בקערה ומניחה את השקדים בצד. ואת הקינמון. זאת התערובת עם האגוזים, אני יוצקת מהתערובת ומערבבת היטב. לכוסות. תערובת עם השקדים, או כפית תמצית וניל, חלמון, או 3 טיפות. שימו לב, התערובת מסמיכה. בקוקוס. אני שמה את הסיר על אני הגז, מוסיפה על תמצית אש שקדים בינונית, ומערבבת ומניחה עוד דקה. בצד. זה הקינוח עם השקדים. אני שמה בקערה את האגוזים, אני מערבבת כ8 מוסיפה את דקות, הקינמון ומביאה ומערבבת לרתיחה. היטב. אני הכנתי גם עם אגוזים טחונים, אני שמה בקערה ומניחה את השקדים בצד. וזה הקינוח עם האגוזים. זאת התערובת עם האגוזים, אני יוצקת מהתערובת ומערבבת לכוסות. תערובת עם השקדים. שימו לב, התערובת מסמיכה. אני שמה את הסיר על אני הגז, מוסיפה על תמצית אש שקדים ומערבבת ומניחה עוד דקה. בצד. זה הקינוח עם השקדים. אני שמה בקערה את האגוזים, אני מערבבת כ8 מוסיפה את הקינמון. ומביאה לקינוח לערבבת השקדים אני מפזרת מעל כפית שקדים עם הקינמון אני שמה בקערה ומניחה את השקדים, בצד. וזה הקינוח עם האגוזים. זאת התערובת עם האגוזים, אני יוצקת מהתערובת. לקינוח לקינוח האגוזים אני מפזרת מעל כפית אגוזים עם הקינמון. התערובת מסמיכה. אני שמה את הסיר, אני מוסיפה תמצית שקדים ומערבבת ומניחה בצד.
זה הקינוח עם השקדים. אני שמה בקערה את האגוזים, מוסיפה את הקינמון. לקינוח השקדים אני מפזרת מעל כפית שקדים עם הקינמון ומניחה בצד. וזה הקינוח עם האגוזים. אני יוצקת מהתערובת. לקינוח האגוזים אני מפזרת מעל כפית אגוזים עם הקינמון. מכניסה למקרר ל5 שעות או למשך כל הלילה. למחרת יותר טעים. הקינוח האמיתי הוא עם השקדים. אני רציתי לנסות עם אגוזים. שניהם מאוד טעימים. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. וזה הקינוח עם האגוזים. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון. ובהצלחה. או למשך כל הלילה. למחרת יותר טעים. שלום לכולם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גבינה אפויה. שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם 150 גרם ביסקוויטים, לא חשוב איזה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול 75 גרם חמאה. ובהצלחה. המצרכים למילוי 500 גרם גבינה לבנה, 400 גרם שמנת, כוס ורבע סוכר, כפית סוכר וניל, גרדה מחצי לימון, רבע כפית מלח, 3 כפות קורנפלור, לא חשוב איזה, 3 כפות גדושות אינסטנט וניל, 75 גרם חמאה, כוס חלב, המצרכים למילוי 7 ביצים מופרדות חלבון וחלמון, 400 גרם שמנת, לציפוי אבקת סוכר, כפית לקישוט פצפוצי שוקולד. אופן ההכנה: אני שמה את הביסקוויטים במעבד מזון וטוחנת עד לתערובת פירורית. לא חשוב איזה. 3 כפות גדושות אינסטנט וניל, 75 גרם חמאה, כוס חלב, המצרכים למילוי 7 ביצים מופרדות חלבון וחלמון, 400 גרם שמנת, לציפוי אבקת סוכר, כפית לקישוט פצפוצי שוקולד. אופן ההכנה: אני ממיסה את החמאה במיקרוגל, מוסיפה לה קערה ומערבבת היטב. לציפוי אבקת סוכר, כפית לקישוט פצפוצי שוקולד. אופן ההכנה: אני ממיסה את החמאה במיקרוגל, מוסיפה לה קערה ומערבבת היטב. אני לוקחת נייר אפייה שתהיה יותר גבוהה מהתבנית ומשמנת היטב.
אני משמנת את תחתית התבנית. לקישוט פצפוצי שוקולד. אני שמה את נייר האפייה מסביב לתבנית מבפנים, כשהצד המשומן כלפי פנים. אני לוקחת נייר אפייה שתהיה יותר גבוהה מהתבנית ומשמנת היטב. אני מעבירה כרבע מתערובת הביסקוויטים לקערה אחרת ומניחה בצד. את שאר התערובת אני שמה בתבנית ומיישרת. אני משמנת את תחתית התבנית. שימו לב, אני מיישרת ומהדקת על הנייר אפייה בדפנות. אני שמה את נייר האפייה מסביב לתבנית מבפנים, כשהצד המשומן כלפי פנים. ומניחה בצד. אני לוקחת נייר אפייה המילוי. שתהיה יותר גבוהה מהתבנית. אני שמה בקערה אני מעבירה את הגבינה, מתערובת השמנת הביסקוויטים לקערה והסוכר אחרת ומערבבת בצד. היטב. את שאר התערובת אני שמה בתבנית ומיישרת. אני משמנת את תחתית התבנית. שימו לב, אני מיישרת ומהדקת על הנייר אפייה אני שמה את בדפנות. נייר האפייה מסביב לתבנית מבפנים, כשהצד המשומן כלפי פנים. ומניחה בצד. אני לוקחת אני מוסיפה המילוי. סוכר וניל, מלח, חלמונים, אני שמה בקערה גרדת לימון את הגבינה, ומערבבת השמנת היטב לתערובת והסוכר. אחידה. ומערבבת היטב. את שאר התערובת אני שמה בתבנית ומיישרת. אני משמנת את תחתית התבנית. שימו לב, אני מיישרת ומהדקת על ומניחה הנייר האפייה בצד. בדפנות. בקערת המיקסר אני שמה את החלבונים ומערבלת עד לקצף יציב. אני מוסיפה סוכר וניל, מלח, חלמונים, גרדת לימון ומערבבת. אני מעבירה לכוס אחרת חצי כוס חלב, מוסיפה את הקורנפלור ומערבבת היטב שלא יהיו גושים. אני משמנת את תחתית התבנית. שימו לב, אני מיישרת ומהדקת על ומניחה בצד. בדפנות. בקערת המיקסר אני שמה את מוסיפה החלבונים לקערה, ומערבלת. מוסיפה גם את עד החצי לקצף כוס יציב. חלב שנשאר, אני מוסיפה סוכר וניל, מלח, חלמונים, מוסיפה את האינסטנט וניל ומערבבת היטב לתערובת אחידה. מוסיפה את הקורנפלור ומערבבת היטב. מוסיפה את שלא יהיו קצף גושים. החלבונים ומערבבת בצורת עטיפה לתערובת אחידה. שימו לב, אני מיישרת אני יוצקת את התערובת ומניחה לתוך בצד. התבנית. בקערת המיקסר אני מכניסה מוסיפה לתנור לקערה, שחומה מראש. מערבלת, בישראל מוסיפה גם 250 חצי כוס מעלות, חלב שנשאר. בארצות הברית 400 מעלות, ועופה כ10 דקות. חלמונים, לאחר מכן מוסיפה מנמיכה את את החום, האינסטנט וניל, בישראל ל-150 ומערבבת מעלות, היטב לתערובת בארצות אחידה. הברית ל-300 מעלות, ועופה עוד כשעה, שעה ורבע. מוסיפה את קצף החלבונים. אם העוגה גבוהה מדי, ומערבבת ניתן בצורת להוציא עטיפה מהתנור, לשחרר את לתערובת הדפנות ולהחזיר חזרה לתנור. העוגה מוכנה כשמלמעלה אני היא יוצקת קפיצית את למגע. התערובת לתוך התבנית. אני מכבה את התנור, משאירה את דלת התנור מעט פתוחה, מכניסה לתנור ומשאירה שחומה את העוגה מראש. בתנור לפחות בישראל כשעה. 250 מעלות, בארצות הברית מוציאה 400 מהתנור מעלות, ומצננת ועופה כ10 לחלוטין. דקות.
לאחר מכן אני מצפה את העוגה מסביב בפירורי הביסקוויטים שהשארתי בצד. בארצות הברית ל-300 מעלות. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו ויירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול באפייה שלי מאמזון. ובהצלחה. העוגה מוכנה כשמלמעלה היא יוצקת למגע. לתוך התבנית. אני מכבה את התנור. שלום לכולם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח מעולה, טעים ומהיר. אני מצפה את העוגה מסביב בפירורי הביסקוויטים שהשארתי בצד. המצרכים הם מהמטבח שלי באהבה 400 מיל חלב, ייכנסו וירשמו לערוץ 3 כפות סוכר, ניתן לרכוש את ספרי הבישול 2 כפות באפייה שלי קורנפלור, מאמזון. ובהצלחה. 20 גרם חמאה, למעלה אני יוצקת למגע. אגוזים טחונים, שלום לכולם. אני סמדר יפרח ומעט קינמון. שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם אופן ההכנה. קינוח מעולה, טעים ומהיר. אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינונית, את החלב, המצרכים הסוכר ומערבבת. 400 מיל חלב, 3 כפות, אני מוסיפה את הקורנפלור 2 כפות ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. 20 גרם חמאה, אגוזים טחונים. אני מערבבת כל הזמן, ללא הפסקה, עד שהתערובת מסמיכה. והיום אני רוצה להראות לכם אופן ההכנה. שימו לב למרקם. אני שמה בסיר קטן על הגז. אני מכבה את הגז, את החלב, ומוסיפה את החמאה, הסוכר, ומערבבת היטב עד שהחמאה נמסה. אני מוסיפה את הקורנפלור 2 כפות ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. 20 גרם חמאה, אגוזים טחונים. אני מערבבת כל הזמן, ללא הפסקה, עד שהתערובת מסמיכה. אני מרטיבה 2 כוסות. אופן ההכנה. שימו לב למרקם. אני שמה בסיר קטן על הגז. אני מכבה את הגז, את החלב, ומוסיפה את החמאה, הסוכר, ומערבבת. אני מחלקת את התערובת לשני הכוסות. אני מוסיפה את הקורנפלור 2 כפות ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. 20 גרם חמאה, אגוזים טחונים. אני מערבבת כל הזמן, ללא הפסקה, עד שהתערובת מסמיכה. אני מרטיבה 2 כוסות. אופן ההכנה. שימו לב למרקם. אני שמה בסיר קטן על הגז. אני מכבה את הגז, את החלב, ומוסיפה את החמאה, הסוכר, ומערבבת. אני מרטיבה כף במים ומיישרת את התערובת בכוס. ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. אני מערבבת כל הזמן, ללא הפסקה, עד שהתערובת מסמיכה. אני מרטיבה 2 כוסות, מניחה בצד ומצננת לחלוטין. מכניסה למקרר ל2-3 שעות. אני משחררת את הקינוח מדפנות הכוס. מיישרת את התערובת בכוס. אני שמה אגוזים טחונים בקערה. שמה את הקינוח בקערת האגוזים. מניחה בצד ומצפה מכל הכיוונים.
מכניסה למקרר לשעתיים-שלוש. אני משחררת את הקינוח מדפנות הכוס. מיישרת את התערובת בכוס. אני שמה אגוזים טחונים בקערה. אני חותכת ל3 חלקים שווים. שמה את הקינוח בקערת האגוזים. אני מרטיבה 2 כוסות. מניחה בצד ומצפה מכל הכיוונים. מכניסה למקרר ומניחה על צלחת. אני משחררת את הקינוח מדפנות הכוס. מיישרת את התערובת בכוס. כך אני מכינה גם את הקינוח בכוס השנייה. קערת האגוזים. מניחה בצד ומצפה מכל הכיוונים. מכניסה למקרר ומניחה על צלחת. אני משחררת את הקינוח מדפנות הכוס. מיישרת את התערובת בכוס. כך אני מכינה גם את הקינוח בכוס השנייה. אני מפזרת מעל קינמון. אני מוסיפה אגוזי מלך באמצע הקינוח. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אפשר לקשט עם מה שרוצים. אפילו עם פירות, כמו בלוברי או תות שדה, מה שבא לכם. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני מוסיפה אגוזי מלך באמצע הקינוח. שלום לכולם. כל כך טעים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדת שוקולד כמו פאג' בלוברי או תות שדה, מה שבא לכם. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון. המצרכים לבצק: 5 ביצים מופרדות, חלמון וחלבון. שלום. חצי כוס קמח מנופה. 2 כפות סוכר. והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין. ועוד 4 כפות סוכר. או תות שדה. שליש כוס חלב. מהמטבח שלי באהבה. שליש כוס שמן. כפית תמצית וניל. חצי כפית אבקת אפייה. 2 כפות קקאו, חלמון וחלבון, ומעט מאוד מלח. חצי כוס קמח מנופה. מצרכים לשוקולד פאג': 125 גרם שוקולד חתוך לקוביות, חצי כוס שמנת מתוקה להקצפה, ו10 גרם סירופ תירס. להכפיל המצרכים גם לציפוי וגם למילוי. מצרכים לציפוי: 50 גרם שוקולד חתוך לקוביות וחצי כוס שמנת מתוקה להקצפה.
ומעט מאוד מלח. הכנת הבצק. קמח מנופה. מצרכים לשוקולד אני שמה בקערה את החלבונים 125 ומערבלת גרם מעט. שוקולד חתוך לקוביות. אני מוסיפה את 4 כפות סוכר בהדרגה שמנת מתוקה להקצפה. ומערבלת עד לקצב יציב. ב10 גרם סירופ תירס. להכפיל המצרכים גם לציפוי וגם למילוי. ומניחה בצד. מצרכים לציפוי. בקערה אחרת אני שמה את החלבונים ומערבלת מעט. שמנת מתוקה להקצפה. אני מוסיפה את 2 הכפות סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל. אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 4 כפות סוכר בהדרגה. אני מוסיפה את החלב, השמן, תמצית וניל והמלח ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. מצרכים לציפוי. בקערה אחרת אני מוסיפה אבקת אפייה, קקאו והקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בהדרגה וממשיכה לערבל. אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 4 כפות סוכר. אני מוסיפה את החלב. אני מוסיפה את קצף החלבונים בהדרגה תמצית וניל ומערבבת בצורת עטיפה לתערובת אחידה עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. מצרכים לציפוי. בקערה אחרת אני מוסיפה אבקת אפייה, קקאו והקמח ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בהדרגה וממשיכה לערבל. אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. ומניחה בצד. אני מוסיפה את 4 כפות. אני לוקחת תבנית רחבה, אני מוסיפה את שמה מעל נייר אפייה ומשמנת מעט בצורת עטיפה לתערובת אחידה עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. מצרכים לציפוי. בקערה אחרת אני מוסיפה אבקת אפייה אני יוצקת את התערובת לתבנית ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בהדרגה וממשיכה לערבל. אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת מעט. ומניחה בצד. אני לוקחת אני מפזרת את התערובת על כל התבנית מעל נייר אפייה ומשמנת מעט צורת עטיפה לתערובת אחידה עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני מוסיפה ומיישרת בשכבה אחידה. אני יוצקת את התערובת לתבנית ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בהדרגה וממשיכה לערבל. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-20 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. מוציאה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני שמה נייר אפייה על משטח העבודה ומפזרת מעל מעט סוכר. אני מפרידה את דפנות העוגה מנייר האפייה והופכת על הסוכר ומקלפת את נייר האפייה והופע כ-20 דקות. הכנת שוקולד פאג'. אני ממיסה את השוקולד במיקרוגל ב-30 שניות. אם השוקולד לא נמס, תשימו שוב ל-30 שניות. אני שמה נייר אפייה על משטח העבודה ומערבבת היטב.
אני מפרידה את דפנות העוגה מכניסה מנייר לתנור. אני מוסיפה את השמנת המתוקה להקצפה ומערבבת ומקלפת את נייר האפייה ועופה כ-20 דקות. הכנת שוקולד פאג'. אני ממיסה את השוקולד במיקרוגל. אני מוסיפה את הסירופ תירס ומערבבת היטב. אם השוקולד לא נמס, תשימו שוב. חשוב מאוד לעבוד מהר, זה מתקשה. מערבבת היטב. אני מורחת על כל העוגה בשכבה אחידה. אני מגלגלת בהידוק עד הסוף. אני מוסיפה את השמנת המתוקה להקצפה ומערבבת ומקלפת את נייר האפייה. מכניסה למקרר לשעה. הכנת שוקולד פאג'. לאחר שעה אני מכינה שוב את השוקולד פאג', מוציאה את העוגה מהמקרר ומצפה את כל העוגה. חשוב מאוד לעבוד מהר, זה מתקשה. ומיישרת. מערבבת היטב. אני מורחת על כל העוגה בשכבה אחידה. מגלגלת עד הסוף. אני מגלגלת בהידוק. מכניסה למקרר לשעה. הכנת הציפוי. אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינוני, את השוקולד והשמנת המתוקה ומערבבת היטב. מוציאה את העוגה מהמקרר ומצפה את כל העוגה. חשוב מאוד לעבוד מהר. כשהשוקולד נמס, אני מכבה את האש ומצננת כ5 דקות. מגלגלת עד הסוף. אני מגלגלת בהידוק. אני מוציאה את העוגה מהמקרר ומניחה על צלחת ומצפה את העוגה. אני שמה בסיר קטן על הגז, על אש בינוני, את השוקולד והשמנת המתוקה. מכניסה למקרר לפחות כשעה. מוציאה את העוגה מהמקרר ומצפה את כל העוגה. חשוב מאוד לעבוד מהר. כשהשוקולד נמס, אני מכבה את האש ומצננת אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון. ובהצלחה. ומצפה את העוגה בסיר קטן על הגז, על אש בינוני, את השוקולד והשמנת